הלך לנו היום. שניהם הם שיחקו טוב ואנחנו לא כל כך הלך לנו. מקווה לפגוש אותם בגמר. יש לנו בחצי משחק מאוד קשה. הצלחנו להגיע לפלייאוף, שזאת הייתה המטרה, אז זה טוב. מקווה להצליח בחצי גמר. זה בפיינל פור, אנחנו נגד רמלה כנראה. משחק מאוד קשה, מקווים להפתיע. זה הכל. אתה מרוצה מאיך ששיחקת היום? היום? לא. עידן, שלום. מה נשמע? בסדר גמור. תגיד, איך היה היום? היה כיף, שחק פה בבית בלוד, עם כל הקהל שהביאו, אם זה אנשים שבאו לראות, אם זה אנשים שמתאמנים פה ואם זה חברי עמותה. כיף גדול, שיחקתי טניס לא רע בכלל, אני מרוצה מעצמי. מאוד מאוד שמח שהרגע גם הצליח לנצח ונמנענו מזוגות מלחיץ. באנו ועשינו את העבודה וזה מה שהכי חשוב. לא היה קל, טקל אף פעם לא שחקן קל ותמיד קשה לשחק איתו. מצד שני שיחקתי טוב היום, הסתדרתי עם התנאים, טיפה התקשה וניצחתי בסוף. אני מקווה שאת החצי נעבור בצורה קלה, שלא נסתדרך ושנגיע לגמר כמו שאנחנו רוצים. אתה יודע, בגמר הכל פתוח. אנחנו באים לנצח, אבל אתה יודע, בטניס יש שני שחקנים בצד של המגרש והכל פתוח. לא הלך לנו היום, שחקנו שנינו לא ממש טוב. כל הכבוד להם. וניפגש, אני מקווה, בגמר, שניתן להם בראש חזרה, לנקום בהם. אנחנו כנראה נשחק נגד רמלה לדעתי. יש להם אחלה שחקנים ויהיה קשה, אבל אני מקווה לתת להם בראש ולעלות לגמר. הראל, איך היה המשחק היום? היה טוב. היה טוב וטוב שהיה. סך הכל עשינו את העבודה. הצלחנו 2-0, הצלחנו את המקום הראשון. עכשיו פנינו מועדות לפלייאוף, לחצי הגמר. אף פעם לא קל. באתי, התכוננתי כמו שצריך, עשיתי את מה שצריך, ביצעתי בצורה טובה. שמח שניצחנו. אני חושב שאנחנו באים מאוד מוכנים. זו שנה שלישית כבר של לוד, מאז שנבחר ראש העיר, עורך דין יאיר רביבו, באמת תומך בקבוצה בצורה בלתי רגילה בעזרת משפחת חמרה. אני חושב שמרגישים פה באמת אווירה נהדרת. אני חושב שאנחנו באים עם הכוח הזה מאחורינו, אנחנו ננסה להחזיר את האליפות ללוד כי מגיע להם. לא יודע מה איתך, אני מרגיש ילד, שנה הבאה בלוד. האמת שנערכנו למשחק הזה כל השבוע, ציפינו למשחק מאוד קשה. קריית ביאליק קבוצה מאוד טובה, יש להם שני שחקנים טובים, דקל בר ודניאל צוקרמן, מיטב השחקנים הטובים בארץ. נערכנו למשחק טוב והופענו גם בהיקף חסר. השחקנים שלנו שופיעו היום, עידן לשם והרי לוי, עשו עבודה מצוינת. הרי לוי שיחק עם כל הלב והנשמה, וראינו גם ניצח מאוד מאוד, הופתענו מהתוצאה דרך אגב, מאוד בקלות, אבל אני באמת מוריד בפניו את הכובע בגיל הזה, עם כל הנשמה והלב, באמת כל הכבוד. כנ"ל לגבי עידן לשם, שנתן פה משחק די טוב, והשחקנים עשו את העבודה ואנחנו שמחים על כך. חצי גמר, אנחנו נשחק כנראה או נגד קיסריה או נגד טבעון. אנחנו למעשה הקבוצה הפיבוריטית, על הנייר אנחנו באמת פיבוריטים. אני מקווה שאנחנו נמשיך, נעשה את העבודה ונמשיך להגיע למטרה שהצבנו, להגיע לגמר ובעזרת השם גם לזכות באליפות. זאת המטרה שלנו ולשם כך אנחנו מקווים, משחקים משחקי הליגה האלה.